אז תספר לי אם הייתה איזה מורה בבית ספר שעשתה לך את זה. הייתה. כן? כן. הייתה קצת מבוגרת, בת 75-6. כן. אבל עם אישיות מדהימה. הרגשתי שהקשר בינינו עמוק, שאני נותן לה והיא נותנת לי, ואפילו היה לנו את הרגע שלנו. הייתה לנו מורה לאנגלית. והייתה מורה לציור. הייתה לנו מורה למתמטיקה. הייתי מאוהב בה, אני מודה. Actually, I lost my virginity to my kindergarten teacher. צלצול להפסקה, קונה סנדוויץ' חביתה, בסלו מושן נכנסת המורה החדשה. היה לה המון רצון, אתה מבין? כן. ותשוקה. ואני הייתי שם בשבילה, הייתי בן 16, והיה לי כוח. אז עשיתי מה שעשיתי, והרגשתי שתוך כדי היא קצת מתקררת. ואז ראיתי שהיא לא זזה יותר, והבנתי שאולי היא הגיעה לרגע שלה. ואז אמרתי שלום יפה, ונפרדנו. איזה זיכרון מתוק. אני לא יכול לזכור את הפנים שלה בדיוק, אבל את השדיים שלה אני זוכר. כמו נסיך במכה, אני כל כך רוצה אותך. אני זוכר שהייתי מסתכל עליה שעות, ולא בגלל שמה שהיא הייתה מדברת עליו היה מעניין. כיתה זין, אתה לא עצמא, אתה לא לבד, יש לך עוד חבר. בוא נאמר שיש מישהו שקובע ואתה מבצע. אף אחד לא יודע, אף אחד לא חושד, שבלילות אני את דירת הפוקד. היה תמיד את המשחק הזה, Head and shoulders, knees and toes, knees and toes, ובניז and toes. אני הייתי גמור לחלוטין, וכל הזמן אמרתי, knees and toes, knees and toes, עדיין לא הבנתי את זה, מי עוד דגש? נראה לי שהיא נפטרה מדלקת בפרקים. הייתי הרבה פעמים במהלך השיעור אומר שאני הולך להביא מכחולים וכל מיני כאלה, ואז הייתה לי את האפשרות לחשוב עליה באופן קצת יותר מרוכז ולבד. No one compares to Mrs. Schwartz. She was the love of my life. I was 3 years old. It's true, she taught me everything there is to know about satisfying a woman. She was beautiful, she had fiery red hair and a vagina that could cook a chicken. תמיד הייתה עם טייץ כזה, לא יודע, הייתי מסתכל כזה, לא בכוונה. זאת אומרת, הייתי עושה את האחד ועוד אחד שלי, מה שנקרא, כי הייתה מורה למתמטיקה. המורה דינה, אם את רואה את הסרטון הזה, תצרי איתי קשר. לא נעים לי להגיד, אבל מה שאהבתי זה שהייתה מתיישבת על השפיץ של השולחן כזה. אני המוח שלי, היה עולה לי החום כזה. בשנה הזאת לא למדתי כלום, רק הייתי מסתכל על הפוז שלה עם השפיץ. די, עזור, עזור, עוד...